השנה, דניאלי, הצלחנו להעלות מחדש את אתר האינטרנט שלך. התחלנו לטפל בנושא מיד לאחר ההזכרה לפני שנה. נעזרנו בחברה מקצועית, אומנו, ולפני כ3 חודשים האתר עלה לאוויר. אני חושב שהוא תואם אותך. הוא קליל, יפה, המון תמונות ונוח לגלישה והסתכלות. לי אישית, תהליך בניית האתר הייתה קשה. במסגרת העברת החומר נחשפתי שוב לקטעים שכתבו אלייך ועלייך. להסתכל בסרטונים שלך שמחזירים אותי לימים ולזיכרונות יפים, אשר אני יודע שלא יחזרו יותר. לצפות בתמונות שלך עם דודך אבי, שכבר לא איתנו 4 שנים, או לראות את הביצוע של דוד נוסף שלך, דוד, ששר לך את הסיף כאשר ציינו את 30 למותך. והוא כבר כמעט 4 שנים אחרי אירוע לב קשה מאוד. כן, דניאלי, המון זיכרונות עולים תוך כדי הסתכלות באתר. ולמען האמת, מאז שהוא עלה לאוויר, אני מוצא את עצמי לא פעם, נכנס אליו ונזכר רוח דרכו. 10 שנים, דניאלי, איך אפשר להאמין? עברתי על ההספדים שכתבתי לך בשנים הקודמות. בשנתיים הראשונות לא הייתי מסוגל לכתוב. בשנה השלישית העזתי פעם ראשונה להעלות משהו על הכתב. כתבתי לך על ההחמצה, הכעס שבאובדנך, מספר הטלפון שלך שעדיין אני לא מעז לגעת בו, כאילו אומר שאם הוא קיים, אולי תצלצלי. בשנה הרביעית כתבתי לך כאשר הייתי בגרמניה, וזה התחבר לי למכתב המרגש ששלחת לנו מפולין. ובנוסף על השירים, איזה שירים בביצועך אני הכי אוהב. בשנה החמישית המרתי את השנים לחודשים, ימים ושעות, וכתבתי לך כמה אני מתגעגע אלייך וחסר אותך 5 שנים, שהם 60 חודשים, 1825 ימים, שהם גם 1825 לילות, או 43,800 שעות. סיפרת לך שחזרתי לעמוד ברפת, ואיך שזה מזכיר לי את התקופה שהייתי ילדה קטנה, ושביליתי שעות רבות על הטרקטור באירוסים של הפרות. בשנה השישית הצטרף אלייך דודך אבי, וניסינו כולנו להתנחם בזה שאולי את מקבלת אותו. הקדשתי לך את השיר שכתב אהוד מנור לזכרו של בני אנדורסקי, עם שינוי קל בפזמון, אנחנו 5 פחות 1. כן, דניאלי, היינו 5, והשארת את אמא יונתן, נועה ואותי בלעדייך, והחוסר הוא עצום ובלתי נתפס. בין השנה השישית לשביעית, דוד עבר אירוע לב קשה ומאז הוא בתהליך שיקום. אמא עברה ניתוח גדול ומורכב, ואנחנו כולנו הרגשנו כאילו כל דבר רע שיכול לקרות למישהו נוחת עלינו. בשנה השמינית סיפרתי לך על אחת מתוכניות הריאליטי בטלוויזיה, תוכנית שלא הכרת, The Voice, ואיך שדמיינתי לי שאני מביא קלטת שלך לתוכנית ומשמיע אותה למנטורים, את הביצוע הנהדר שלך של עמוק, ובטוח שכולם מסתובבים לראות מי המבצעת הנהדרת. ולפני שנה, השנה התשיעית למותך, נזכרתי כאילו ביחד איתך באקווריום ובקטעים שלנו מריצים על המחזרים שלך, כאשר הרציניים והמתקדמים שביניהם זכו להיות דג באקווריום. והנה אנחנו כאן היום, 10 שנים, דניאלי. איך אפשר להאמין? אם היית מבינה את עוצמת הגעגוע והכאב, את זה שכבר 10 שנים כאשר שואלים אותי מה נשמע, אני עונה את התשובה הבנאלית, הכל בסדר, אבל זה ממש לא כך. או כשאני פוגש אנשים שלא הכירו אותי לפני מותך, והם שואלים לתומם, כמה ילדים יש לך? או מכמה ילדים שלך, אני מתייסר איך לענות. יש קלישאה שהזמן מרפא הכל. יכול להגיד אותה מי שלא חווה אובדן של ילד. נכון שהתרגלנו לחיים בלעדייך ועם הזיכרונות בלבד, אבל הגעגוע דניאל, את זה כלום לא מרפא. והגעגוע הוא הזיכרון תמיד תופס אותך לא מוכן. לפני 3 שבועות, 17 למאי, שבת,
את היית צריכה לחגוג יום הולדת 28. אני לבד בבית. אמא בחול, יונתן בצבא, נועה בין המפרץ. אני יורד לבית הקברות להשקות את העציצים והפרחים, ולאחר מכן להתיישב באוטו, ושם לי את הדיסק שלך, ומשמיע לעצמי את השירים שלך, אלה שאני הכי אוהב. צא מזה, ששרת איתי בבר מצווה של יונתן. עמוק, זה הביצוע היפה ביותר ששמעתי לשיר הזה, וששרת אותו בערב הנעורים כאן, באולם הזה לפני 11 שנים. וצעיר לנצח, ששרת ליונתן בבר מצווה שלו. מזמן לא שמעתי אותך שעה, וסימסתי לי עם כמה קשה לי לשמוע את קולך, כאילו את כאן לידי. 10 שנים, דניאלי, איך אפשר להאמין? 10 שנים, שהם 120 חודשים, 3,650 ימים, שהם גם 3,650 לילות, או 87,600 שעות. אוהב, עצוב ומתגעגע, אבא.
תם ולא נשלם. אנחנו רוצים להודות לכולכם שבאתם להיות איתנו עם זכרה של דניאל. אנחנו רוצים להודות לכל מי שהולך איתנו ב10 השנים האחרונות וזוכר את דניאל שלנו. ככה סתם, באמצע היום, או בשיר שמתנגן, או תמונה, או חלום, וכך עוזר לשמר את זכרה. וכמובן שאין לנו מילים להביע את תודתנו לכל מי שעזר ותרם להצלחת הערב הזה. לכל הכותבים, הקוראים, המנגנים והשרים. תמר לפון, תר גלבר, אורלי דנגורי, עפרה הורוביץ, שחר קרן, אורית ועמית בכרך, גילי מוזס, צפריר לבנה, עודד דיין. ואם שכחנו מישהו, מתנצלים ומודים גם לו. לכל החברות והחברים, מבית ומחוץ, שאפו, ערכו, הכינו את הכיבוד וסידרו את הפרחים והשולחנות, ודאגו שהערב ייראה מושלם. תודה מיוחדת לך, הרן, שבין חתונה ללימודים מצאת תמיד פנאי להתעניין, ויצרת יחד איתנו את המבנה המיוחד של הערב. תודה על כל השנים בהם אתה חבר שלנו, בהם הוצאת את השירה של יונתן לאור. להסיף, שהיה שותף לשירתה של דניאל, ושמאז מלווה אותנו בכל האירועים. לטל פרנקל, שתרם רבות בהפקת כל החלק המוזיקלי, והקדיש לכך אין ספור שעות, הרבה תשומת לב ואהבה. תודה היסטורית לטל על הביצוע המופלא שלו עם דניאל לאמוג, ועל המוכנות שלו להירתם כל פעם מחדש. ולידית דקל, שקיבלה על עצמה את כל ההפקה, שחסכה מאיתנו את העיסוק בפרטים הקטנים, ונתנה לנו שקט נפשי וידיעה ברורה שהכל יעבוד כשורה. בלעדייך לא היינו מגיעים לערב הזה, אנו אסירי תודה. תודה, תודה גדולה לכולכם שבאתם. 10 שנים, 10 שירים, 10 זיכרונות. שאו ברכה, ערב טוב לכולם. קפה ועוגות ברחבה, ואנא, סעו בזהירות הביתה. תודה רבה.